אנחנו באשכול התחלנו יחידת הוראה בכדורסל. אנחנו היום עובדים על מסירות, כל מיני סוגים של מסירות. סוג מסירה ראשון, מסירת שני שליש. עברנו לסוג מסירה שני, מסירת חזה. חבר'ה, להוציא רגל קדימה, מחוץ החישוק, בדיוק, יפה מאוד. הגודלים למטה. טוב מאוד. סוג מסירה שלישי, מסירה צידית. אנחנו מתרגלים עכשיו מסירה מעל הראש. טוב מאוד ירין. והמסירה האחרונה שנלמד היום, מסירת כתף. משתמשים בה בדרך כלל למסור למרחקים ארוכים. לשחקן שנמצא מרחוק. הלאה, בקשת, טוב מאוד. עכשיו אנחנו משחקים משחק שנקרא משחק המספרים והמסירות. אני אומר מספר והתלמידים מבצעים את המסירה לפי מה שלמדנו. עכשיו אנחנו במספר 1. 2! 2! חזה! קדימה, חזה! 5! מה זה 5? כתף! 5 כתף, יפה אביעד! 4! 4! מסירה מעל הראש. שלוש. שלוש. מסירה צידית. עכשיו אנחנו מתרגלים, תרגילי מסירה לסל. עם מסירה לסל. שש מסירות, ואז התלמיד שמקבל את הכדור אחרי שש מסירות זורק לסל. כל הכבוד אליי. הלאה, קדימה. ו... עכשיו אנחנו עושים את אותו הדבר, רק שהפעם שינינו את ההתקדמות למסירות שני שליש דרך הרצפה. הלאה, יופי בנות.